היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני עושה לכם את הסקירה של קופסת גלוסי בוקס. איזה חודש אנחנו? מאי? כן, אפריל עבר. אז מאי? כן. אז הנה הקופסה, בואו נפתח אותה מול נגד העיניים שלכם. הנה זה כרגיל המגזין נופל, כרגיל איך לא. מה זה? זה יונה קטנטנה. כל מיני מוצרים שהיו, מוצרים חדשים, טוב, איזה טכניקה סבבה. וואי, הפעם הם קשרו את זה ממש ממש טוב. ופה זה כמה מוצרים? 5, זהו. רק 5 מוצרים. כדאי שהם יהיו שווים, באמת כדאי. אני לא אראה מה זה. פה רשום happiness, beauty and love. איזה חמוד זה. אתם יודעים מה? אני פשוט אקרא את זה. הנה, קראתי. פלתי פה משהו. אז כל זה מה שיש לנו פה, אני נראית ממש מוזר ככה. דבר ראשון שאני רואה כאן זה Moisture Match, להורדין חשוף לשמש, קרם לחוט עם מקדם הגנה למראה קורן. זה כמובן מגרניה. בוא נעשיתי עכשיו כאילו בפרסומת של איזה חטיף. שלק! בוא נראה איך זה נראה מבפנים. זה קטנטן כזה. ראיתי את זה בחנויות, כאילו הרבה. זה בעצם דווקא זה ממש נחמד שהם הביאו כאילו בגודל, מעניין את זה בגודל מלא, בואו נראה. זה גודל מלא, וזה 50 מיל, וזה עולה במקור 80 שקלים. וזה, זה נוזלי כזה, מאוד לחוטי. כמובן שזה לפנים, כאילו אני כזאת מפגרת. כן, יש איזה ריח של פרחים. דבר שני שאני רואה פה זה דוגמית של בושם מאנה סוי, S-U-I, וקוראים לה בושם לוידה בוהמה. כן. בואו נריח את זה. אני לא אוהבת את זה שאין את שצריך לפתוח, כי אז הכל נשפך. אפשר לפתוח את זה. איזה דוגמית. קטנה, יופי, כבר... זה ריח של ריחות שבדרך כלל שמים בשירותים. לא התלהבתי, לא, פשוט לא. ב-50 מיל הוא עולה 262, וב-75 מיל זה 373. אז לא. המוצר השלישי שאני רואה פה זה מסבוקלם, שזה פיטוסרום או פיטוסרום. סרום, פיטוסרום. אתם יודעים מה? אני פשוט לא אבטא את זה יותר. לאור גמיש במראה צעיר וזוהר. אז בואו נראה מה זה אמור להביע. זה בכלל לא לגילי. למה רשום פה? כן. טוב, זה לא לגילי, כי תראו מה כתוב פה. להאטת תהליך הזדקנות האור, לצמצום מראה הקמטים ולשיפור מרקם האור. האם אני יכולה להשתמש בזה? לא. אז הנה הדוגמית של זה. אבל אם את כן יכולה להשתמש בזה, כלומר את לא בגיל שלי, את מעל הגיל שלי, אז כן, אני אגיד לך כמה זה עולה. ב-30 מיל זה עולה 204 שקלים. ויש לנו פה מוצר מחברה HO, Alpha and Omega. זה בעצם hair mask, או בדיוק מה שאני אוהבת שהם מביאים. בעצם גלוסי בוקס גרמו לי להתאהב במסכות לשיער. לפני כן לא הייתי משתמשת, הם פשוט כל הזמן שמו ואני פשוט כל הזמן השתמשתי, והשיער שלי פשוט כל הזמן התאהב מחדש. אז כן, יש פה מסכה לשיער. בוא נראה מה המסכה הזאת עושה. זה בגודל מלא, דבר ראשון. זה 500 מיל? אין מצב שהדבר הזה 500 מיל.
זה 100 מיל, נראה לי הם התבלבלו. ו-500 מיל זה עולה 160 שקל. בלה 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 בלה, מעניק רכות, מזין את השערה ומונע קצוות מפוצלים ושבירת שיער. אנחנו מתקתק, יש לזה כל מיני תיאור כזה, נקודות כתומות כאלה, לא יודעת, נעריה. אז ברור שאני הולכת להשתמש בזה. והדבר האחרון, שאתם יודעים שאני עומדת להגיד hell yeah. Yes. זה כמובן China Glaze, שזה לק אדמדם, הייתי אומרת זוהר כזה, גם קטמטם כזה, מה זה? באור שונה, לא יודעת. זה מספר, יש לזה כמה מספרים? 2231, ואז למטה כתוב 72061, אז אני לא יודעת, אבל קוראים לו Red Essence. זה כמובן בגודל מלא, זה 14 מיל וזה עולה 39 ש"ח. למה 39? פשוט היית מעלים עוד שקל וזה היה 40, אז סבבוש. זה נגמר. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. טוב, אז ביי!